אהלן, אני דריה פורר, ואני משחקת את אור בסדרת דן סטורי. עבדנו לא מעט על הקליפ של הסדרה. ואני בטוחה שזה לא היה יוצא כל כך טוב בלי הקוריאוגרפית שלנו. מיכל שי. היי כולם. היום אנחנו נלמד אתכן ואתכם את הקטע של הבנות מהקליפ. מוכנים? אנחנו מתחילים. דבר ראשון, יש לנו ידיים הולכות ב-X. מכאן, ידיים הולכות לכתפיים, נסגרות ונפתחות. בואו נעשה רק את זה. 1, 2, and 3. אנחנו ממשיכות לידיים, נפתחות, ואז הידיים הולכות לימין, הראש הולך עם הידיים. ראש. הולך וחוזר. בואו נשלב הכל. 5, 6, 7, go. הלכנו X, ta, and go. Ha, and ha. 5, 6, 7, go. 1, 2, and 3, 4, and 5. מכאן אנחנו ממשיכות, ידיים באות קדימה, מכניסים up מעל הראש, מורידים באותו סיבוב, ידיים נשלחות קדימה ורק up, ראש עולה למעלה. נחבר מההתחלה? ברור. 5, 6, 7, go. 1, 2, and 3, 4, and 5, 6, 7, and 8, and ראש. תודה, זה היה כיף. נייס, דריה. עכשיו תורכן.